שלום, כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרטור, לימודים אונליין אחד על אחד עם מורה פרטי שבעצם מחובר אליכם למחשב. מה שבעצם אני רוצה לעשות היום, אחרי שפרסמתי אותנו, טיפים על איך עושים לוגו, איך עושים אליפסה, ממש לוגו חמוד, בלי הרבה מאמץ. בשביל זה אני צריך לדעת את הכלים האלה, מה זה כל דבר. ואני אלך פה לחלון הפאת'פיינדר, שבעיניי זה אחד החלונות הכי חשובים בתוכנה הזאת. איתו בעצם אתם תעשו לוגויים, תעשו המון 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 דברים יפים. נראה לכם טיפ קטן שאפשר לפתח אותו למיליון ואחד אלף דברים. אז בואו, לאחר שדיברתי הרבה, בואו נתחיל לעבוד. אני אבוא לכאן ויצור לי פה בפיל איזשהו צבע צהוב, ואני אעשה לי כאן איזשהו עיגול. לאחר מכן מה שאני אעשה, אני אלך לחץ השחור וישכפל טיפה רק כדי לקבל את האזור חיתוך הזה. אני אתן לו פה גם איזשהו מינוס בפאת'פיינדר, יש לכם פה אייקון השני מצד ימין, מינוס. ובעצם הגעתי לאזור הזה, ניתן לו פה איזשהו סטרוק 1 כדי שתוכלו לראות את מה שקיבלתי. עכשיו אני אקח את זה ויצור פה עוד איזשהו שכפול, ובעצם אני יכול לבוא עם החץ השחור וליצור פה איזשהו סיבוב קל. נבוא לכאן ונסמן אותו כאן, ניקח אותו קצת שמאלה, עוד פעם נבחר את שניהם ביחד, והפעם לא יעשה באייקון השני של המינוס פרונט, אלא נגיד לו יונייט, שזה בעצם הפיכת כל האזור הזה לצורה אחת, זה האייקון בעצם הראשון, ואני אבוא לפה וישכפל שוב פעם את זה, ועוד פעם ליצור איזשהו סיבוב עם החץ השחור, אבוא לכאן, אפילו אני אקח את העליון למעלה ואני ארים אותו למעלה קצת, ואת כל זה יהפוך בעצם ל-one shape, נתבלבלתי פה, ניקח את זה טיפה שמאלה, ואת כל זה ניקח ובעצם ניתן לו one shape. אז בעצם קיבלנו את האזור הזה, אני יכול לקחת את כל האזור הזה, לשכפל אותו על עצמו, אני לא רוצה פה לעשות דברים מדויקים כי זה לוגו, ואנחנו צריכים להראות פה תנועה ואת כל החוקים של הלוגו, אז אני רק מסובב את זה כאילו ככה בקטנה, יבוא לפה, קח את כל זה, נשים אותו כאן, אם אנחנו רוצים אנחנו פשוט יכולים לעלות אותו למעלה, ממש ליצור איזשהו חיבור מיוחד, אפשר אפילו סתם לבוא לצד בצורה הזאת, או להשאיר את זה ככה, ניקח את כל זה ונגיד לו שבעצם יהיה one shape, וקיבלנו איזשהו אייקון חמוד, אפשר לשדרג אותו באפקטים כמו drop shadow ועוד כל מיני דברים חמודים, אפשר להחליף לו צבעים, אפשר לתת לו איזושהי מסגרת ממש שתלווה אותנו בדברים נוספים, אפשר לקחת ולשכפל אותו, אפשר את כל זה גם בעצם עוד פעם לשכפל עם alt ולסובב אותו ולתת לכם פה עוד איזשהו אייקון. רק להזכיר לכם, את כל הדבר הזה בעצם עשינו עם אליפסה. כלומר, לפעמים בעיצוב גרפי לא צריכים לעשות יותר מדי כדי לקבל עיצוב גרפי מקצועי, אבל צריכים לדעת את הטיפים, את הטאצ'ים הנכונים, איך בעצם לעשות ואיך בעצם לגעת בכלים. לכן, כמו שראיתי לכם פה בעצם העיגול, אתם יכולים לעשות את זה עם כוכב ועם כל דבר אחר, אפשר באמת לשדרג את זה, אפשר לתת פה גרדיאנטים מצבים הרבה יותר מקסימים ממה שאני עשיתי, ומה שהסרטון הזה מתאים למתחילים. עד כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרטור, בקרו אותנו בקישור בתחתית הסרטון, יש לכם קישור לאתר שלנו, צפו בעוד מדריכים נוספים, איך לעשות דברים, איך בעצם להפעיל את התוכנה, ואולי שלום, כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרטור, מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום איך מציירים מעצבי אופניים קליעה נקודות. אנחנו בעצם מלמדים סטודנטים אונליין אחד על אחד, עם התחברות של המורה למחשב הפרטי שלכם, מדבר איתכם במיקרופון ואוזניות, שולט לכם על העכבר, ובעצם בצורה מאוד פשוטה מלמד אתכם את תוכנת האילוסטרטור לעיצוב אופנה. אז בואו נתחיל. מה שבעצם אני רוצה לעשות זה לדבר על כלי הנקודות, פה הוא כלי החמישי מלמעלה. אני אציא אותו לחיצה ארוכה, טיר אוף, ובעצם אני אראה לכם את השימוש שמעצבי אופנה עושים איתו. הכלי הזה בעצם מחולק לארבעה מצבים, כלי היצירת נקודות, כלי הוספת נקודות, כלי החסרת נקודות וכלי עריכת נקודות. הכלי הזה בעצם מאפשר למעצב אופנה לצייר כל קולקציית אופנה או תיק מוצר או איור טכני שבעצם אתם צריכים להגיש. אז אני אראה לכם סקיצה מאוד קטנה איך לעבוד עם הכלי הזה, אז בואו נתחיל. הראשון זה הפנטול, איתו בעצם אני מקליק בין הקלקה להקלקה, אני בעצם יוצר לי
מקטעים וקווים. אם אני אלך לתחילת המסלול, אני אקבל איזה אישור של עיגול קטן, וככה אני יכול לסגור את המסלול שלי. אז בואו נראה, יש לנו פה חץ שחור שאיתו בעצם אני יכול להגדיל את הכלי שלי, ויצרתי איזשהו מסלול מסוים. בואו נראה מה אני עוד יכול לעשות כאן עם הכלי הזה. יש לי פה את כלי הוספת נקודות, איתו בעצם אני יכול להוסיף נקודה על מסלול קיים, ועם החץ הלבן אני יכול בעצם למשוך מבחוץ ולערוך לי את הקו הזה. הכלי הנקודות השני, השלישי סליחה, זה כלי החסרת נקודות, איתו בעצם אני יכול להחסיר כל נקודה שהיא לא נחוצה לי בקובץ. ועם כלי אחרון בעצם אני יכול לעגל כל נקודה שאני רק רוצה במשיכה. יכול בעצם לכוונן ולערוך כל צורה שאני רק רוצה. אז זה ככה בצורה כללית על הכלים האלה, אבל בואו נראה לכם איזשהו משהו אחר. בואו נגיד ואני רוצה לצייר לי איזשהו כוכב. אני אקח לי פה איזשהו כוכב, ואנחנו בעצם נעגל את הפינות שלו ונכין בהחלט משהו נחמד איתו, ככה ששווה לכם להישאר בסרטון הזה. אז בואו נראה. אני הולך פה לכלי של הקונברט, והוא בעצם יעגל לי כל מקום שאני אגע בו. אני מקליק על הנקודה, צריכים להיות מאוד מאוד זהירים ולמשוך. אם אני לא אקליק על הנקודה, ראינו את זה קודם, הוא יביא לי בעצם התראה שהוא לא יכול לעבוד על משטחים ריקים, אך ורק על נקודות שאתם בניתם או שהוא מביא לכם. אז אני אבוא לכאן, וגם פה בהקלקה ומשיכה אני אמשוך, גם פה אני אמשוך בצורה זהירה ובצורה עדינה. אני עושה את זה מהר כי אני מדגים את זה הרבה למצב האופנה, וגם פה אני בעצם אמשוך. אז קיבלנו פרח קטן, אני יכול גם בעצם ליצור אותו בצורה ידנית על ידי ציור הסקיצה. אני חוזר לכלי הנקודות שלי ובעצם אני יכול להקליק איתו ולעגל, להקליק ולעגל תוך כדי משיכה. אני יכול לעשות איזה סקיצה שרק אתם רוצים. אני יכול לצייר איתו וכל מה שאתם רק רוצים אפשר לצייר עם הכלי הזה. אני אבוא לפה ואני אסגור אותו. הנה מקרה קלאסי למצב שבעצם אנחנו צריכים לעגל צורה, אבל על ידי משיכה עם החץ הלבן אנחנו לא יכולים לעגל את זה כי זה בעצם צורה זוויתית. אז אנחנו יודעים שהכלי הקונברט הוא בעצם יעגל לכם כל מקום זוויתי לעגול על ידי משיכה עם כלי הנקודות. אז בואו נחזור. אז אנחנו יצרנו בעצם איזשהו פרח מאוד מאוד חמוד, ואיתו בעצם אני אנסה לעשות משהו אחר. אני אבחר את הפרח שלי ואני אבוא לחלון של הסוואץ' ואיתן פה איזשהו צבע. על זה אנחנו נוכל לדבר בהחלט בהמשך, איך מתאימים צבעים, איך מוסיפים עוד צבעים ולא להיות מוגבלים מהחלון שאילוף אותו מביאה לכם. את החלון הסוואצ'ס, אם אתם לא רואים אותו פה, אתם יכולים ללכת לווינדוס וסוואצ'ס, יש לכם פה חלון שנקרא ווינדוס סוואצ'ס. והנה הפרח שלי, אני אבוא ואני אעשה לו פקודת העתק, העתק והדבק על, פשוט פקודה מאוד מאוד פשוטה ובעצם תאפשר לי לקבל שתי צורות. אז אני אלך כאן לאדיט ולקופי, אני לא אדיט וכאן פייסט אין פרונט, ואני אוכל להקטין אותו בצורה מאוד מאוד יפה כלפי הסנטר. ניתן לו כאן איזשהו צבע אחר, אני יכול להקטין אותו לגמרי מאוד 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 קטן, ואת הפרח הזה שיצרתי אני אזרוק אותו לכאן מסווצ'ס. אז הוא יושב לי פה. בואו נעשה עכשיו איזושהי צורה אחרת ונראה איך אנחנו בעצם מציירים. סתם דוגמה, נלך לכלי החלון, כלי הנקודות שמקודם הראיתי לכם אותו, ואני אצייר לי פה סתם איזשהו סקיצה חמודה, לא משנה איזה כרגע, ואני אסגור אותו, יעגל אותו עם כלי הקונברט. ועכשיו בעצם מה שאני צריך לעשות זה להכיל פה בסקיצה שיצרתי את הצבע. במקום צבע בתוכנה, סליחה אני צריך לבחור את זה קודם, במקום צבע אני פשוט אבחר כאן את הכלי של המילוי שמקודם יצרתי את הפרחים. אז בעצם אנחנו יכולים ליצור כל דבר. אם אנחנו רוצים בעצם להעלים את הקו שמלווה אותי, אני פשוט יכול לבחור אותו, לבקש שהסטרוק שלי הליין יהיה למעלה, ואני אגיד לו כנן. עכשיו, גם הוא לא עושה לנו, לא בחרתי, עבדתי יותר מדי מהר, ואני אגיד לו כנן. עכשיו, בוא נגיד ואנחנו רוצים בעצם לצורה הזאת שיצרתי, ליצור לרקע שזה יישב על הרקע, בעצם אדום, חום או כל צבע אחר שתבחרו. שוב פעם מה שאני אעשה, אני אבחר אותו ואני אגיד לו כאן edit copy, ושוב פעם אני אדביק אותו בעצם על עצמו, ואני אתן לו במילוי שלו פה למעלה, צבע נגיד אדום או חום או לא משנה מה.
הוא יושב לי בעצם כרגע על כל הגרפיקה. מה שבעצם אני אעשה, אני אגיד לו לך אחורה, Object, Arrange ו-Send to Back, בעצם יושב לי אחורה. עד כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרטור. יש לנו קורסים מיוחדים לעיצוב אופנה, ממוחשב, עיצוב קולקציות, עיצוב והכנת תיק מוצר, פנטונים ועוד דברים. וכמובן שאתם מוזמנים לצפות בסרטונים שלי הנוספים על פוטושופ על אילוסטרטור. שלכם המשך יום טוב, תקליקו בלינק מתחת לסרטון, יש שם את הקישור לאתר שלנו, תוכלי בעצם לראות מה לומדים מעצבי אופנה בקורס אילוסטרטור לעיצוב דיגיטלי. שלכם המשך יום טוב, תודה רבה שצפיתם בי.